רואים מאחוריי של אנשים שמגיעים לקנות. בכל זאת יום חמישי לקראת שישי שבת, וגם מתכוננים לחגים, אבל עדיין לא נרשמה פעילות חריגה, למעט צריך לומר מים מינרליים וגם נייר טואלט או מוצרים יבשים בסיסיים. נמצאת איתנו אחת מהלקוחות כאן בסופר. אריאלה, נכון? כן. את נערכת לקניות, לבעלה או לחג? סיסטור, עם סוללות, קניתי מים, קניתי את הדיור. אז בעיקר כאן... מפחיד, מפחיד. הם פתאום הרגיעו אותנו, אמרו לא, אל תקנו כלום. כי הם עשו בעלה בציבור, אז אחרי זה הרגיעו, אבל אנחנו כבר קנינו. באת עדיין לקנות. כן. תודה רבה. אז כמו ששמעת, כן, דובר צה"ל בסופו של דבר מנסה לתת צפירת הרגעה לציבור הישראלי שכן מגיע לקנות את הדברים הבסיסיים כמו מים מינרליים. ראינו גם שבנק ישראל מנסה להרגיע את הבנקים בעקבות ההודעה של פיקוד העורף שקוראת לציבור להצטייד במזומן. אז כן, יש את האנשים שמגיעים לבוא לקנות מוצרים בסיסיים ועדיין לוקחים את זה בפרופורציות אחרי הפעם הקודמת. כמה הציבור הישראלי כבר מתורגל להיערך לכל תרחיש. תודה רבה.